היא ממש מתוקה, היא מלאה בשמן, מלאה במילואים, עם הלב קצוקר למעלה, אבל אין מה לעשות, אנחנו פשוט אוהבים אותה. היי לכולם, תודה ענקית שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום זה סרטון ממש ממש מיוחד, אבל לא רק בגלל שזה חג החנוכה, ואני ממש אוהבת סופגניות ושמן ולביבות. היום אני חוגגת שנה שלמה בערוץ, אז היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים את הסופגניה המושלמת, רכה ואוורירית, עם הפס הלבן המושלם באמצע, וכל זה אתם יכולים להכין בעצמכם בבית. אבל לא רק היום עולה סרטון, גם מחר עולה סרטון, וגם אחרתיים עולה סרטון, וגם ביום שישי עולה סרטון. וואו, וואו, וואו. אז אם בא לכם להכין את הסופגניה המושלמת, אתם יודעים כבר מה אתם צריכים לעשות. פשוט להמשיך לצפות בסרטון. בקערת המיקסר נערבל 650 גרם קמח לבן, 3/4 כוס סוכר וקו וחצי שמרים יבשים. נוסיף 2 ביצים, כוס חלב, 2 כפות אלכוהול ולבסוף 100 גרם חמאה וקורת מלח. נערבל 10 דקות עד לקבלת בצק רך ונוח. נעביר לקערה וניתן לבצק לתפוח כשעה. נעביר את הבצק למשטח העבודה. איזה בצק מושלם! נקרוץ ונכדרר לכדורים. אני אוהבת לשקול אותם שיהיו לי מיני סופגניות ושיהיו שוות בגודלם. נעביר למגש עם קוביות נייר אפייה. ניתן לבצק שוב שעה לתפוח. נעביר את הבצק לשמן החם, אבל לא חם מדי. רצוי לעשות ניסיון ראשון עם כדור אחד. אני מעבירה לשמן עם נייר האפייה כדי לא להרוס את התפיחה של הכדורים. מתגנים 2 דקות מכל צד. נוציא וניתן להם להתקרר על נייר סופג. נמלא את הסופגניות באיזה ממרח שאוהבים, אני השתמשתי בקינדר מאחד הסרטונים שלי, אשאיר לכם לינק בתיבת המידע. נוסיף מעל אבקת סוכר, המון אבקת סוכר, וטדאם, סופגניות מתוקות ומטריפות. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. נתראה כאן מחר בסרטון הבא. נעבור למבחן הטעימה. חנוכה.